פרשת מטות, שני עניינים גדולים יש בה. העניין הגדול והיותר גדול של הפרשה הוא העניין הראשון, זה העניין, הוא העניין השני של הפרשה, וזה עניין מלחמה במדיין. המדיין הראשון זה ענייני הנדרים. והעניין הנוסף בפרשה, העניין האחרון, זה בני גד ובני ראובן. נדבר על העניין של המלחמה במדיין. אומר השם למשה, וידבר השם למשה למור, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. בעקבות הציווי הזה לנקום בבני מדיין, באו, יצאו למלחמה 12,000 אנשים, 1,000 למטה, ופנחס בן אלעזר נשלח איתם למלחמה, וחזרו מהמלחמה כשהם עם שלל גדול מאוד, בעיקר במקנה, צאן ובקר, חמורים, וגם שבו הרבה נשים, את כל הנשים של מדיין הם שבו במלחמה. כשנודע הדבר למשה הוא כעס עליהם, על אנשי המלחמה, למה השאירו את הנשים בחיים, וציווה אותם להרוג את כל הנשים שידעו משכב איש, ויכולים את השאר לקחת לשבי, בשבי, וכמובן יכולים לקחת את כל השלל. לאחר מכן כתוב שהם באו וחילקו את השלל, חילקו לשניים, חלק ללוחמים, חלק לכל ישראל, ונתנו מזה חלק מכס להשם. זה סיפור המעשה. כאן זה מעורר כמה וכמה שאלות. שאלה הראשונה היא למה נצטוו להילחם במדיין. אנחנו יודעים על מדיין, מה שהיה סיפור שנשיא שבט שמעון, זמרי בן סלו, בא עם כוסבי, בת צור, נשיא מדיין. בגלל הדבר הזה של כוסבי, צריך לצאת למלחמה במדיין, הרי שם כתוב שהמגפה שפרצה בעם ישראל הייתה בעקבות זה, שויח אל העם לזנות אל בנות מואב. אז למה הייתה מלחמה במדיין ולא במואב? שאיתם התחילה הזנות של ישראל, ובזה התדרדר עד לעניין של החטא של פאור, ואז הייתה מגפה בעדת השם. אז למה הוא מצווה להילחם במדיין ולא במואב? השאלה השנייה היא למה שלחו למלחמה את פנחס? פנחס הוא לא איש מלחמה, הוא משופטי ישראל, משפחת הכהנים. והלווים כנראה לפי דעה אחת לא הלכו למלחמה בכלל. שאלה שלישית היא שכתוב במלחמה שהם הרגו את מלכי מדיין וגם הרגו את בלעם בן בעור. למה היו צריכים להרוג בלעם בן בעור? מה הוא עשה לעם ישראל? הוא בסך הכל מתבקש לקלל את ישראל, ובסופו של דבר הוא ברך את ישראל 3 פעמים, והוסיף על זה עוד פעם שאמר שעם ישראל יעשו למואב באחרית הימים. למה הרגו את בלעם? שאלה הרביעית היא, אם בכלל מה שכתוב כאן, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, האם נקמה זה דבר טוב? נקמה זה לא נשמע דבר טוב. ככה נהוג לחשוב. ואולי היה עדיף לקרוא לשלום, כמו שמצאנו בתורה מצווה, כי תקרא אל עיר להילחם עליה לתופסה, וקראתה אליה לשלום. למה לא קראו לשלום כאן? במקרה הזה, מה אפשר ללמוד מזה בכלל על יחסינו לגויים? ומה אפשר ללמוד מכל העניין על מידותיו של הקדוש ברוך הוא? האם הרי הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשיו? כאן מצווה משה על פי השם להרוג את כל הנשים במלחמה וכל הנשים שידעו משכב איש. ומה אנחנו לומדים מזה בכלל על דרכי השם? לא
רק בעניין הזה של מלחמה. טוב, כן, ננסה לראות מה באמת היה סיפור המעשה ומה אפשר לענות על השאלות האלה. באמת המואבים, לא כתוב שהם עשו משהו לישראל, כתוב וישב ישראל בשיטים, זה בסוף פרשת בלק, והיה אל העם לזנות אל בנות מואב. לא כתוב שהמואבים עשו משהו מכוון, כתוב והיה אל העם לזנות אל בנות מואב. זאת אומרת, כיוון שישבו על הגבול ויותר לא נשקפה סכנת מלחמה מצד ישראל כלפי המואבים ומצד המואבים כלפי ישראל, אז היה הגבול פתוח והעם החל לזנות את בנות מואב. ולא כתוב שהמואבים עשו משהו. זה נכון שהמואבים ביקשו מבלעם לקלל את ישראל, ובעקבות הכללה אולי יוכלו להילחם בישראל, אבל בסופו של דבר הם לא עשו את זה. בלעם לא קלל את ישראל, וגם המואבים בעקבות זה לא יצאו למלחמה בישראל. לא, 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 בנות מואב והמדיינים, מעבר לזה לא, וגם לא כתוב שבגלל זה צריך לצאת למלחמה איתם. אבל מה עם המדיינים? המדיינים, כאן כתוב מפורש, כן. צרור את המדיינים והקיתם אותם. זה כתוב בפרשת, פרשה קודמת, פרשת פנחס. צרור את המדיינים והקיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין חותם המוכה ביום המגפה על דבר פאור. כתוב פה הטעם, למה צריך להקות את המדיינים? למה? כי צוררים הם לכם. המדיינים שונאים אתכם, המדיינים שנאו את ישראל. מי זה המדיינים בכלל? המדיינים, הם ישבו בשדה מואב. וכשבלק שלח אנשים להביא את בלעם, הלכו עמו גם זקני מדיין. כיוון שהמדיינים יושבים בחלק מארץ מואב, בשדה מואב כנראה, אז הם הלכו איתם. המדיינים עכשיו הם שונאים את ישראל. במה הם שונאים את ישראל? קודם כל הם הצטרפו ליוזמה הזאת, להביא את בלעם לקלל את ישראל. השנית, כתוב כאן שהם נקלו לכם, הם עשו טריק, כן? הנחלים, נחלים זה עורמה להרה, נקלו לכם על דבר פאור. זאת אומרת, היוזמה הזאת להחטיא את ישראל בפאור, בעבודת הפאור, הייתה מעת המדיינים. ודבר נוסף, למה הם שונאים אתכם? על דבר כוסבי בת נשיא מדיין חותם. כיוון שהרגתם את בת נשיא מדיין, המדיינים עכשיו הם שונאים אתכם ורוצים להרע לכם. זאת אומרת, אפשר שהם מתכוננים עכשיו למלחמה נגדכם, אתם הרגתם את בת נשיא מדיין. ובכן, הדבר הזה שהוא היחס של מדיין אל ישראל הוא חמור מהטעם שהמדיינים הם מבניו של אברהם. אברהם לקח אישה ושמה קטורה בסוף ימיו, והיא ילדה לו שישה בנים, זמרן, יוקשן, מדיין, מדן, ישבק ושוח. כן, המדיין זה מצאצאי אברהם, והם אחים לישראל. אז איך הם עושים דבר כזה לעם ישראל? התורה מצפה מאנשים או עמים שהם קרובים במוצאם להיות ביחסים טובים. למשל כתוב, לא תתאב אדומי כי אחיך הוא. את בני עשיו אסור לתאב אותם כי אחיך הוא, זה אח שלנו. זה מה שהתורה מצפה. אז לכן זה חמור כאן במיוחד שהמדיינים, בגלל הדברים האלה שאמרנו, שצריך ללחם דווקא במדיין. זאת אומרת, העורמה שלהם הייתה, המזימה הייתה להחטיא את ישראל בזנות עם בנות מואב ועם בנות מדיין. בעקבות זה הם יקראו להם לעבודה זרה שלהם, ובזה הדבר הזה יפיל את עם ישראל. ובאמת כך קרה. כן, והם
נצמדו לבעל פור ופרצה בהם המגיפה, 24 אלף ישראלים מתו. זה התשובה לשאלה למה דווקא במדיין, המלחמה במדיין ולא במואב. למה נשלח פנחס? פנחס הוא זה שהרג את כוסבי, בת נשיא מדיין, והכוונה שלו הייתה טובה משני צדדים. אחד, מצד שהוא קינה לשם השם, זאת אומרת הוא עושה לשם שמיים, גם המלחמה שלו תהיה לשם שמיים, והשנית שהוא אוהב את עם ישראל והוא הציל את עם ישראל מן המגפה, והוא זה שראוי לצאת למלחמה לטובת עם ישראל, וגם יוכל לדאוג שהמלחמה תלך ותעשה באופן הראוי. שאלנו למה הרגו את בלעם. העצה הזאת של המדיינים להפיל את ישראל הייתה העצה של בלעם. הדבר הזה כתוב במפורש, שמשה יוצא אל האנשים שחזרו מן המלחמה, הוא אומר להם, למה השארתם את הנשים בחיים? הן היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל בהשם על דבר פאור, ותהיה מגפה בעדת השם. זאת אומרת, העצה הזאת הייתה של בלעם. איך בלעם הגיע למדיין? בלעם בא לקלל את ישראל, בשליחות של בלק וזקני מדיין, ואחרי שהדברים שלו לא מצאו חן בעיני בלק, ובלק גירש אותו בבושת פנים, אמר לו, ברח לך על מקומך, מנעך השם מכבוד, ואין דבר יותר חשוב לבלעם מהכבוד, גם הכסף. אז הוא הלך בדרך שלו, הוא הלך למדיין ונתן להם את העצה הזאת. הוא רוצה סוף סוף לקבל גם כבוד וגם כסף, הפעם מהמדיינים. הוא נתן להם את העצה. ולכן השם גילה למשה שבלעם הוא בעל העצה וכל מה שקרה, ומשה ציווה את הלוחמים, אתם תמצאו שם ביחד עם מלכי מדיין, שאם תמצאו גם את בלעם, תדעו מה לעשות לו, ובאמת הרגו אותו. טוב, מה הנקמה? האם הנקמה זה דבר רצוי? באמת כתוב בתורה, בפרשת קדושים, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. הציווי הזה, ההזהרה הזאת, לא תיקום, הרמב״ם הביא את זה בהלכות דעות. זאת אומרת שלא תיקום פירושו אל תהיה נקמן, שלא תהיה בך מידת הנקמנות. אין פירושו של לא תיקום שבשום פנים ואופן אסור לנקום, אלא פירושו אל תהיה נקמן, שלא יהיה לך מידה של נקמנות, שלא תפעל מתוך מידה רעה של נקמנות. פעמים שצריך לעשות, לתת מכה קשה, אבל צריך לשים לב שזה לא יהיה מתוך נקמנות. זה אחד. שני, כתוב לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. הציווי הזה נאמר לגבי עם ישראל. זה לא נאמר בין עמים. וכאן, המלחמה הזאת איננה ממידת הנקמה. אלא המלחמה הזאת, הנקמה הזאת היא לשם השם, נקום, לתת נקמת השם במדיין, כך אומר משה ללוחמים. וגם, לנקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, משום שהם הפילו אותם במגפה, אז מגיע להם שיהרג, זה עונש, זה ענישה, זה לא מתוך נקמנות. אז אם כך זה בא ממידת הענישה, שזה חשוב לתת עונש, וזה בא לשם השם, לתת נקמת השם במדיין, היה פה חילול השם גדול שעבדו לבעל פאור, אז הנקמה היא לשם השם. לכן, הנקמה היא נקמה במקרה הזה היא נקמה ראויה ורצויה. אין שלילה של הנקמה בתורה. יש שלילה של הנקמנות בבני עמך. האם לא היה ראוי לקרוא לשלום לפני שיוצאים למלחמה? נפסק להלכה, לפי מה שכתוב בספר דברים, כי תקרב על עיר להילחם עליה לתופסה וקראת אליה לשלום. ונפסק להלכה בהלכות מלכים ומלחמותיהם בפרק החמישי. אין עושים מלחמה עם אדם בעולם עד שקוראים לו לשלום. אחד מלחמת הרשות ואחד מלחמת מצווה. שנאמר כי תקרב אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום. אם השלימו וקיבלו שבע מצוות שנצטוו בני נוח עליהם, אין הורגים מהם נשמה.
והרי הם למס, שנאמר יהיו לך למס ועבדוך. ובכן, באמת צריך מצווה לקרוא למלחמה, מי שיוצאים למלחמה. אבל פה זה לא שייך לציווי הזה. הקריאה לשלום היא במלחמה שאיננה נקמה. פה דווקא צריך להילחם. זה לא, אין פה, זה פה מלחמת לתת אנישה להם, ומלחמה לשם השם, כנגד חילול השם שהיה. ולכן לא היה פה צריך לקרוא לשלום. אמנם, מבחינת היחס שלנו לגויים בכלל, כן, כל מלחמה שאנחנו יוצאים אליה, גם במלחמה באנשים הגרועים ביותר, בין אם עובדי עבודה זרה, כמו שבעה עממים, ואפילו עם עמלק, שזה העם הרע ביותר, בכל מלחמה, לפני שיוצאים למלחמה, קוראים לשלום. זה אומר שבאמת, הקדוש ברוך הוא לא חפץ לחלות את בני אדם, אלא נותן להם הזדמנות, קוראים להם לשלום, והם מקבלים את התנאים, התנאים של, של השלום שאנחנו קורטים איתם, זה, הוא מביא את זה הרמב"ם, מלכות מלכים, שהם צריכים לקבל לעצמם מצוות בני נוח, והם יהיו לנו למס ועבדים. אז זה לא, המלחמה הזאת במדיין זה לא אומר שיחסנו לגויים בכלל זה יחס רע ואנחנו רוצים להשמיד אותם חלילה וחס. כן, אנחנו קוראים להם לשלום וזה ממידה טובה שלימד אותנו הקדוש ברוך הוא ביחס לגויים, גם הגויים הגרועים ביותר. לכן באמת נשאלת השאלה, ולמה להרוג כל כך הרבה אנשים במדיין? הרגו המון אנשים, רק הנשים שלא, שלקחו אותם בשבי, זאת אומרת שהם לא ידעו משכב זכר, היו 32 אלף נשים כאלה, זאת אומרת בנות צעירות, 32 אלף. זה אומר שבסך הכל המדיינים כולם מנו מאות אלפים. אפשר קרוב ל... בין יותר מחצי מיליון. אז למה היה הדבר הזה? מה, איפה מידת הרחמים? אז אנחנו אומרים שמידת הרחמים זה נכון שזה אחד מהמידות של הקדוש ברוך הוא, רחום וחנון, רחמיו על כל מעשיו, אבל מידת הרחמים זה לא מידה יחידה. יש עמים, ביניהם הנוצרים, שזה המידה שהם לקחו, ובהם דבקים, כבכל, כן, לפחות באופן תיאורטי, ועזבו את שאר הדרכים של הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא, יש לו עוד מידות נוספות, מלבד מידת הרחמים, גם מידת המשפט. מידת המשפט זה לעשות דין ברשעים, וגם יש כאן, במקרה של מלחמת מדיין, יש גם דבר נוסף, וזה הכלל הגדול, הבא להורגך, השכם להורגו. ובאמת, בסיכומו של דבר, אנחנו רואים שבמלחמה הזאת מצאנו את, בא לידי ביטוי, לא מידת, לא מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא כאן, אלא מידה אחרת, מידת המשפט ומידת שמירה על עם ישראל שבא להורגך השכם להורגו. ואומנם השם אנחנו אומרים באופן כללי, אומר הנביא ירמיהו, אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי, זאת אומרת בכולם יחד חפצתי נאום השם.